לעשות שאנחנו נגיע אליהם עד הבית. הלכנו לאוטובוס. אתם באים איתי? דבר פשוט להתחיל את זה מההתחלה. כשעשינו חשבון בערך כמה זה יעלה, מדובר על בין 200 ל-250 אלף שקל שצריך לארגן. מאיפה נביא את הכסף? אז זה נדחה ונדחה, וכל פעם שהרעיון עולה מחדש הוא נדחה מחדש, עד שיום אחד החלטנו שזהו, הולכים על זה ומגיעים לכל אחד. בעזרת השם בשנה הקרובה אנחנו הולכים להקים את אוטובוס קב"ט. נעשה נס מאוד מאוד גדול. תכנית 5 תרמת לטובת הפרויקט, לטובת האוטובוס, 15,000 שקל. הראש מועצה פתח את הערב בהכרזה שהמועצה תורמת 25,000 שקל, וזה שינה שנקרא בדרך הטבע את כל הכללים של המשחק. כולם מיד פתחו את הכיס, ובתוך חצי שעה אספנו 180,000 שקל, 770. זה עובד, אבל עכשיו צריך לראות את מבחן התוצאה, האם באמת הייתה שווה השקעה. הושקע פה המון כסף, שנה שלמה של ריצות, של בירוקרטיה, של לעמוד מול אנשים שלא כל כך מאמינים אם תצליח או לא תצליח. כל הילדים והילדות כולם באים פעילות באוטובוס של בית חב"ד כמו כל יום רביעי. כל הילדים של פטיש נפגשים באוטובוס של בית חב"ד ליד בית העם מ-5 עד 6 עם המוזיקה, עם שמח, קורא לילדים, ובין 10 ל-40 ילד, תלוי באיזה יישוב, תלוי באיזה יום. כל יום פשוט יושבים שעה וחצי, לומדים על יהדות, לומדים פרשת שבוע. ילדים צדיקים, אני מברך אתכם. אבל יוסף מבולבל. אבא, מנשה הוא הבכור, אתה לא רואה שהוא יותר גבוה? מכינים מלאכה שקשורה בפרשה, רואים וידאו על הפרשה, משאילים ספר מהספרייה, וזה משהו שאני חושב שהוכיח את עצמו. חיים. אם אתה באמת הולך עם הכוח של הרבי, שם את עצמי בצד ונותן מה שנקרא לזרום, אז כמו שאותו ערב התחיל בציפייה למשהו קטן וזה גדל, והיום רואים את האוטובוס אחרי שנה עובד, וברוך השם משתתפים המון ילדים. זה רק מראה שצריך ללכת, שאנחנו לא הולכים בכוח שלנו, הולכים בכוח של המשלח, חושבים טיפה מחוץ לקופסה והכל עובד. רק צריך לנסות, להעיז, ובסוף הכל מסתדר.